אז אחרי שהתעבררנו, דודי, אני בכוונה מזגתי, עבררתי, אמרתי, בוא תהיה לי רגע רגוע, אני שומע שאתה לא מרוצה משירים חדשים שיוצאים, ואני רוצה... אני... עשיתי כל מה שאפשר שזה יהיה קול. תראה, יש אינפלציה של שירים מעל שבועות, אתה יודע, אחרי שבועות, מבול של שירים, כל אמן כמעט הוציא שיר. שזה תמיד קורה לקראת הקיץ, יש כאלה שמתאימים את השיר לקיץ, יש כאלה שמתאימים את השיר למשהו אישי, אתה יודע, אבל יש, זה זמן, זה זמן שזה לא מפתיע אותך. לא מפתיע, אבל זה too much, אתה יודע, כי יש דברים טובים ויש דברים הרבה, יותר מדי גרועים, אז צריך למצוא את המינון, אז... על מה אתה רוצה שנתחיל לדבר? על איזה שיר חדש ששווה את לבך נניח לאחרונה? תשמע, אני אגיד לך מה, אנחנו מקבלים המון המון שירים חדשים, אני מודה שחלק מהם, אתה יודעת, אני חלק לא מספיק לשמוע, אבל מצד שני אני אומר, מה יעשה האומן? מה יעשה האומן? יש לו שיר, מה הוא לא יוצא בגלל שאחרים מוצאים, אתה יודע, זה בעיה. כי תמיד יש את הדבר הזה של הטיימינג, היום מכונת השיווק לפעמים היא יותר קשה מה... אתה יודע, יותר קשה מהשיר, מלעבוד על השיר עצמו. נכון מאוד, אבל מבחינת התפוקה היא בסדר, אבל מבחינת השיר עצמו, התוכן, אם תקרא לזה איכות, אם תקרא לזה, בין אם זה טקסט, בין אם זה מוזיקה, אני לא מוצא הרבה דברים שיש כמובן דברים יפים, אבל הרבה מהדברים הם די מעושים, די בנאליים וצפויים גם, אתה אומר בעצם. איך אני מחפש לך מילים נחמדות שלא, אבל בוא תגיד לי מה האכזבה הגדולה שלך נגיד, ומה ההפתעה, מה הפתיע אותך לטובה. האמת שקודם כל התאכזבתי מהרבה דברים, למשל אני אתן את הדוגמה של השיר ששמענו כרגע של מה קשור. כן. אין ספק שהם חבר'ה מוכשרים ברמות, אף אחד לא מערער על זה. אין ויכוח. השיר הזה הוא מעין המשך לתודה לתנולות צ'אנס שהיה. נכון, נכון, זה אותה משפט. נכון. הקטע שפה זה די מתפקשש, למה בתנולות צ'אנס זה היה משהו ראשוני, משהו ייחודי, היה להם את הרצון הזה להביא משהו שלא היה פה. ופה זה כאילו בסדר, אז אתם לוקחים כמה, שרבבים מילים של שמות של כמה מהסלבס, מהזמרים, ועושים איזה שיר, אבל איפה הלחן הקליט שבאמת... אבל הננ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 
ואני מודה שהיום שרתי לעננה, והוא תפס אותי. זאת אומרת, יש בו משהו שאתה בא מהומור, ולא מכבדות שהוא תופס אותך באווירת מה קשור. חייב לומר. חוץ מהננה הזה. מה צריך חוץ מננה? אתה יודע, אתה יודע, בשנה לא את ננה ננה ננה. אחי, והננה הזה, בואו נפתח, איגל בשן הננה ננה הזה, זה שיר שצרוף בתוכנו לעולמי עד. נכון, אז אתה מבין, אז בניגוד לננה ננה, חוץ מננה יש בו משחקי מילים, יש חוזה, יש לו אווירה, יש לו כאילו, יש לו הומור בתוך השיר, כאילו אם אתה מקשיב ויש את הקטע, פתאום הוא יווני, פתאום נסרי נכנס במועל. תקשיב, אתה יודע, לא התכוננתי, אבל תקשיב, במקרה זה השמעתי את השיר הזה, אתמול שמעתי אותו לראשונה, ועכשיו השמעתי אותו שוב. אז אני מודה שכאילו, אני גם שופט אותו ברמה של חבר'ה שבאים ויודעים שזה מה קשור, והם באים עם איזה אוריינטציה הומוריסטית, וזה שיר עם הומור, ו... אני לא אגיד לך שזה... אבל לעומת שירים אחרים כמו למה לאוגנדה או תנועות שעס, אוקיי? אבל למה אתה משווה? כל שיר זה עולם מומלוא, זה כמו הילדים. מה, אנחנו משווים את הילדים? אנחנו לא משווים, אבל זה כאילו, אתה יודע, לנסות למחזר את מה שכבר שעבד לפני 14 שנה. תראה, דווקא, אתה יודע מה, סתם לסכם את זה, כי זה מעניין אותי, דווקא בגלל שעברו יותר מעשור, 14, אתה יודע יותר טוב ממני, מהשיר הקודם, אז זה נוגע דווקא בגעגוע, ומתכתב איתו, זה לא שנגיד, אתה יודע מה, אני אשאל אותך, נגיד, מה עם מרגי, נגיד, מרגי עכשיו הוציא שיר חדש, והשמענו אותו גם, מה אתה חושב, נגיד, כי הוא מתכתב עם הז'אנר שלו, לא לפני 14 שנה עם אותו, עם התחרות של השיר ה... נכון, מרגי מתכתב עם הז'אנר שלו, ואני חייב להודות שאני שרוף על השירים של תמילי רגע והזוג הזה שהוא הוציא. הוא וייב חדש, וייב מרענן, משהו שבאמת הוא, אתה יודע, הוא שיחק אותה ברמות לא רק כזמר, לא רק, אתה יודע, עם כל הריקודים וזה, אלא הוא הביא איזה סאונד שלא היה פה הרבה זמן בפופ. היא קשה לחדש. פה הוא חידש, אבל בשיר החדש, אני לא עניין, אני אגיד לך שהשתעממתי באמצע. למה... חולה לך, דודי, חולה. אבל זה שעד האמצע תפס אותך זה כבר טוב. כן, כי רציתי לראות לאיפה זה מתפתח, אתה מבין? כי אני מת על הבן אדם הזה, ואני מת על השירים שלו, אבל
ציפיתי למשהו מקורי שימשיך, אתה יודע, כי הזוג הזה, ותני לי רגע, זה שירים שונים לחלוטין ומביאים משהו אחר. ופה אני מצאתי את זה כאילו בין לבין, זה כאילו, בוא נגיד שזה בינוני, זה לא וואו שגורם לי, אתה יודע, ל... זה לא כמו, זה כמו, יש גם את הדבר הזה שנקרא, נגיד סימפטום השיר השני, או כאילו אחרי שיר של הצלחה מטורפת, נורא קשה, ולי נראה שפה יש איזה שיר קיץ כזה כיפי, יותר מה שנקרא להביא אותה נכון בטיימינג של הקיץ, ככה אני מרגיש נגיד. טיימינג של קיץ זה מעולה, אתה יודע, אבל פה אנחנו בעידן של לעיתים, אם זמר שהוא בהתחלת הדרך, לא משנה מפורסם או לא מפורסם, צריך בהתחלה שלו לבסס את פה על להיטים, תראה מה סטטיק ובנאל עשו. שיר אחרי שיר אחרי שיר היה להיט. וכי הם ניסו להביא את החידוש ואת המקוריות, ופה בשיר הזה ספציפית, אני מתכוון, זה לא עשה לי את זה, ואני מקווה שבשיר הבא זה כן יעשה לי את זה. אוקיי. עוד משהו שאתה רוצה לשתף אותנו לפני שאנחנו... זה משהו שריגש אותי מאוד, עידן עמדי. אה, יפה. עידן עמדי אותי שיר יפהפה ברמות, אני רוצה... בלד השקטה, בלד הנוגעת, שאומנם רומנטית, אתה יודע, אין ספק, אבל עידן עמדי יש לו, חוץ מהגוון כל המיוחד, את היכולת להביא כל פעם משהו שאתה לא מצפה לשמוע ממנו, עם הטאצ' הייחודי שלו, תביעת חותם כזאת, אתה יודע. יפה, אז הנה, אז... כאן שיש להם את תביעת חותם, ופה עמדי עשה את זה. יאללה, אז הנה, אז יצאנו, אתה רואה, נפרדנו באופטימיות גדולה, היה כיף לדבר איתך דודי, היית מנומק, היית מנומק, החלטי, יש דברים שאני מסכים איתך, יש דברים שלא, אבל לגבי זה שעידן עמדי הוא אחד האנשים המקוריים ביותר והמיוחדים ביותר, אנחנו מה שנקרא בהסכמה מלאה. דודי פטימה, מבקר המוזיקה שלנו, תודה רבה, נשמה שלי, אנחנו נדבר. תודה לך, צביקה. תמשיך לעקוב, תמשיך לשים את האוזן שלך ולא לוותר. אנחנו כאן בשבילך. תודה. יאללה, אברהם טל שושנה קצת, אוקיי? יאללה, טיפה אקשן, טיפה שמח.